שמחים לראות שאתה חי. אני חי? כן, אני גם שמח לראות שאני חי. לונדין נורא בעונה הראשונה. לא היה ברור מה יהיה בסופו. זה נראה היה כאילו מת. לראיה, אני לא. תודה לאקדמיה לפרסי הטלוויזיה, שהעמידה אותי למועמדות לשחקן מצטיין. הבן אדם מציל לכם את התחת, אתם במקום להגיד לו תודה, לתת לו עוד צלש, זורקים אותו לכלא. אתה דואג לי? זה נורא כיף לחזור לתא גורדין. זאת דרמת ריגול משפחתית, ונוצרה פה משפחה. 15 שנה אני מפעיל את הגורדינים, אני מכיר אותם כמו את הקו יד שלי, אמרתי לך שילד לא יקנה את זה, נכון? ומה הסיכוי שלא תפגוד לי? כל העונה הראשונה ביני לבין מוני הייתה זה שמוני כבר 30 שנה מחפש אותי, ואנחנו נפגשים בפרק האחרון כשאני כבר לכאורה מת. והעונה השנייה מתחילה בזה שאנחנו הופכים לצוות, ולהפך, אנחנו את כל העונה מבלים ביחד. יש עכשיו שאנחנו כמעט חברים. מה סגרת עם המוסד? אני לא נותר תינה. אני כן. אמא שלי הייתה בטח מרוצה. אמא שלי הייתה אומרת, מוני מושונוב, אתה מאוד דומה לו. ואני עכשיו קורא לו מושונוב, אני מבסוט.